ברוכים הבאים למסיבת הסיום, זורדלת תשע"ב. ימים יבואו ועונות שנה תחליף, אתה תראה שעוד נגיע אל תפחד ממציאות שכולה אנשים כל אחד סוחב בבטן מעט שעה ימים כמה כוח יש ברגע ולציין כל עידן של תרד יגיע וזה הרגע הנה מרכבית הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר.
רק של אותה, היה רב וינוס וינוס. מה פשר התנהגותו של השוטר? מה רצונו? השוטר הוא סליחו של הפריץ. היום הגיע היום האחרון לשלם את שכר הדירה השנתי. השריקות הן אזהרות, כך מנהג המקום. לשרוק 3 פעמים כדי להזכיר לי שאשלם את החוב. אם לא אשלם את החוב בפעם השלישית, אלקח אני ובני משפחתי לכלא. ואתה, מדוע משלם? מבין אני שאסור לדון בעניש. אם כך, מדוע שלא תיתן אותו בידי השוטר בטרם יבוא בפעם השלישית? רבי, האמת, אין בכיתה פרוטה. אך אמונה רבה בקדוש ברוך הוא. עוד 3 שעות יגיע השוטר. בואו נצא לאכול, כך נוכל לאכול ולברך מבלי שתברח את אתה קדוש, ושמך קדוש, נושים כל יום, יהללו חסלה, כי אתה קדוש, ושמך קדוש. איך הוא יכול לשבת ולאכול שבעוד 3 שעות מגיע חולים? אני יודע שהוא מפירו נקייה, מדוע לא חסך פרוטה ועוד פרוטה? מה זה הביא עכשיו את הכסף הדרוש? כל כך חסר אחריות מצידו, אפילו לא חשב על אשתו ועל ילדיו הקטנים, שמעתה יצטרכו לבלות את ימיהם ולילותיהם בבית המאסר. קח בטלטליך ובוא עמי אל בית המאסר. במחילה מכבודך, הרשה לי נא לגזול עוד רגע מזמנך. ברכת המזון אברך ואליך אצטרף. המקים מעפר דן מבית האסירים ונשיא עליון, רק בך אדוני מבטחי בורא עליון. בדרכים רבות הלכתי, לחפש אותו באמת, לא היססתי בלי לנגוס בו. מכחש, התרבות הזאת לא לנו. השפל שבין כולם עומד בו נראה. כל בסדר, ברוך השם. דורשים כל יום בא לסנן אחרי די משפחה, כמו הולך לסנן. השנה החלטתי שקנה מנכות כותב, שאלתי, כמה תעלה לכל תוצרת? והוא לקח בסכום כסף. חשבתי שהקראנו, רציתי להוריד מעט מסמור, שסירב, הלכתי. יש עוד עיקרים רבים וקנים מהם, קנה מהם. מדוע לא עשית גם? מדוע שפה לפותח? בא לאחסניה עדו כתב ישר בעמוד, והראינו שזאת היה, ואני לא קיבלתי תמורה בכספי הגפן. ואחד אשר נתן את כספי הקרן הצבי, והוביל לקחת את העיניים, קירני, והקריש קיבל את המשלם ומרו, בא לאחסניה עדו, לא כך עליו. לכן מותר שתעשה עם המפתיע. הייתם את השכר אשר ביקש, ובחר שתף משפטי, שהביא את החלוטין. תלמידיי היקרים, עתה למדתם את השיעור החשוב ביותר. ראו כמה רבה אמונתו של אדם זה, גם בדרכו לבית המאסר. לא איבד את אמונתו בקדוש ברוך הוא והשם שלח לו ישועה. עומד בו נרגש ונפעל, כי אתה קדוש, ושמך קדוש, נושים כל יום, יהללו חסלה.
הדרכים. אני מצאתי את האור של החיים. היום אני מלא שמחה וחיוכים, כי הצלע שלי חזרה למקומה אי שם בפנים. איזה טוב השם, איזה טוב השם. אני כל כך נרגש, נולדים מחדש. תודה לך השם, תודה לך השם. אני כל כך נרגש, נולדים מחדש. כל כך כואב לי להיות חסר חלק ממך, שמשהו בך כמו צלע בת לך. אני נרגש, נולדתי מחדש, תודה להם. הרי את מקודשת לי כדת משה וישראל. איזה טוב השם, איזה טוב השם. אני כל כך נרגש, נולדתי מחדש. תודה לך השם, תודה לך השם. אני כל כך נרגש, נולדתי מחדש. זוג צעיר ויקר בונה עכשיו בניין עולם, פותח דלת לעתיד. זה לא עובד פה. זה עובד. דרך מלך דרכו של בית מלך, דרך מלך זוהי דרכך, דרך מלך דרכו של בית מלך. התחנה הזו במסע הייתה מאוד נהדרת. אני מקווה שגם התחנה הבאה תהיה נהדרת. בתחנה הזו קיבלנו חלק מקלטת גם אתמול. בתחנה הבאה נקבל לעומת חכמים ונרד בכיכר הנתינה. כיכר הנתינה? בטח שם נפענח מהי נתינה מכל היוון שמה. וכי לנתינה כזו יש מקלות? זה לומר ביום הברכות את שהכל אשר יצא הוא מזונות, ולא אכפת לי להתפלל 3 תפילות, כי מה שבא לי לעשות זה רק מצוות. ברול הדין יושב בבליינד משחק אותה הדין, שומר שבת כשרות ונגיע כדין. איזה מזל שהיא נראית כמו צרות, כי אני מברך עליה משנה הבריאות. פתאום קולט בצד זוג דברים נחמד, אולי יהיה זימון ולא נברך לבד. ויש גבים משהו בזה מושלם. אמא, מה זה בידייך? עוף? אכן כן, זהו עוף. אחים, שמעתם? אמא הביאה עוף. איזה כיף, עוף לשבת, כבר שכחנו את טעמו של עוף מהו. זה זמן רב לא אכלנו לא עוף ולא בשר, רק לחם במים. אלך ואביא את הסיר, תשטוף אותו גם. מה עוד אמא? אולי יקלף תפוחי אדמה, אולי תכיני לנו את התבשיל של העוף עם תפוחי אדמה. כן בני, לך והביא את הסיר. אוי, הרגל של העוף פורה ואדומה. איך לא ראיתי? מה אעשה עכשיו? אינני יודעת אם העוף כשר. אלך לרב הכפר שיפסוק. לא ניתן גם השבת את טעמו של העוף? לחינם שמחנו? אני חייבת ללכת לרב. בבקשה, פנה לי את הדרך, שאלה חשובה לי לרב. ומה זה? בידייך עוף? כן, עוף. ומה אעשה אם הרב יפסוק שעוף לא כשר? זה הדבר היחיד שיש בביתי כדי להכין לפיות ילדי רעבים. פעם בחודש אני מכינה להם עוף. פרוטה לפרוטה חזרתי. כל החודש אני חייבת להיכנס לרב. כבוד הרב, אלמנה בפתח, לפי השאלה ועינה בוכייה. נכנס אותה. מה שאלתך יהודי היקרה? עוף זה הדבר היחיד שיש בביתי למען ילדיי רעבים. האם כשר העוף וטרף בידיי? העוף אינו כשר ואסור לאוכלו. אבל רבי, חסכתי את כל פרוטות האחרונות כדי שלכבוד שבת בראש חודש אוכל להכין את העוף.
איפה את גריש הצדיקה? רחוב פלומיניק 2 לוד. לכי לשלום והשם מלך עשרונו. אבל רבי, מה זה? רבי! שלום כבוד הרבנית אשת חני. ערוכים הלכנו לקבל את בני שבת המלכה. המטעמים הושלו, הבית נקי, והנרות אפנה מוכנים להדלקה. שם נא אישי, ואכול פת לחם. לאחר מכן תסור לבית המרחץ. ואומנם השבת שלנו מוכנה. אך ישנה משפחה שמאוד רעבה. אשתי הצדקת תביא לי לראות ילדים שהם מאוד רעבים. תשים את השיר. השם יברך אתכם צדיקים, מהו שמכם? אני מוישה. ואני צביגי, כבוד הרב הגדול. יש לנו 6 אחים. אישה בעלת חסד עמכם, חני. אמא הלכה לעזור לשכנה. אני דוד, אמא ביקשה שארוך את השולחן לכבוד שבת. כשעמכם תשוב אמרו לה שסעודת השבת נשלחו מן השמיים. סעודת השבת מן השמיים? תשים את השיר, תשים. ריבונו של עולם, היכן כל האוכל שהכנתי? והיכן הרב? הרי לפני כמה דקות היה כאן. אוי אוי אוי, זיכני במצווה בהינף יד. את השבת נתת לצדקה? כן, איך אנחנו יכולים להתענג במאכלים משובחים מאוד בעוד אלמנה ויתומים סובלים חרפת רעב? כל הכבוד, יפה עשית. נלך להכין את סעודה חדשה. קדימה. Weird. כדי להזמין את מר יצחק בר אושר, ראש מנהל החינוך של העיר לוד, לברך את הבוגרים. תודה רבה וערב טוב לכולם.
כולם רואים, כולם מכירים. האמת שכל ערב כזה הוא סיום של עשייה חינוכית מבורכת. אני רוצה באמת לברך את המנהלת אסתר, שיהיה לך עוד הרבה כוח לקדם ולהוסיף ולהגדיל תורה ולהעבירה, וגם לשנים הבאות. ויש הרבה משימות. הבית ספר הזה ברוך השם מתפתח, מתקדם בכל ההיבטים, גם בהיבטים הלימודיים, גם בהישגים הלימודיים, גם גידול טבעי, גידול של דרישה של הורים ושל תלמידים לבוא בין שעריו, וזה גורם לנו נחת, ואנחנו רואים את זה כתופעה מבורכת. בקיץ הקרוב אנחנו צופים שיהיה לנו אכלוס גדול ומסיבי בשכונת הגשיל, שהגדיל את כמות התלמידים בבית הספר. קיבלנו אישור גם במשרד החינוך לבנות עוד 6 עד 8 כיתות בבית הספר, כך שאנחנו רואים גידול, התפתחות, סבסוד והצלחה. אבל הכי חשוב זה שרואים על הפנים של התלמידים את יראת השמיים. זה הדבר הכי חשוב. רואים שהילדים מערכים, מוכירים, מכבדים, לומדים, מפנימים, והכל בזכותכם. בזכות הצוות הנפלא, הצוות הנהדר, ואסתר, את בראש הצוות. שיהיה לכם שנה טובה ומבורכת, ולכם תלמידים יקרים שמאחורי המקום. אז נאחל להם חופשה נעימה, שיאגרו כוח ויחזרו לספסל הלימודים בשנת הלימודים תשע"ג, בריאים ושלמים, עם כוחות מקודשים ועם רצון להתפתח. תודה רבה לכם. אנחנו ממשיכים. ערב טוב וברוכים הבאים, הורים, אחים ואורחים יקרים. אין זמן, עבר הזמן. יש עוד זמן? לא פעם שמענו ביטויים אלו מכם המבוגרים, אך מהו אותו זמן? לא פעם אנו שואלים. זמן הוא רצף של ימים, שעות, רגעים, כל אלה יחדיו מתחברים לשנים. השנים חולפות רצות ורצות. ממש לפני רגע עוד היינו קטנים. וראו אותנו היום. עומדים מולכם גאים ונרגשים. בדרך חדשה אוטוטו יוצאים. את ברכת הדרך אנו התלמידים יישא כבוד הרב, ובהזדמנות זו ברצוננו להודות לכבוד הרב על שיעורים מלאי תובנות, סיפורים, אגדות וחוויות. ערב טוב לכולם, מורים יקרים, תלמידים שמאחורי הקלעים פה. אנחנו ממש מתרגשים היום הזה. אני הייתי ברוך השם את המחזור הזה 3 שנים, וברוך השם, הזורים בדימה ברינה יקצורו, רואים ממש
התפתחות יפה של ילדים לאט לאט עם השנים, גם בלימוד הטעמים, גם בהבנת התורה כמו שצריך, וזה דברים שבאמת מחממים את הלב. ברשותכם, אני אגיד רק, באמת בחרו פה פסוק יפה בתהילים, דרך מצוותיך ארוץ, כי תרחיב ליבי. חכמינו אומרים שדוד המלך שם אמר כמה פעמים בק"י"ט את חשיבות לימוד התורה, וכל פעם שהיה רוצה לרוץ לכל מיני מקומות, היה רוצה לרוץ לכל מיני מקומות, היו לרגליו מוליכות אותו לבית המדרש. חכמינו אמרו במסכת קידושין, בראתי יצר הרע, בראתי לו תורת תבלין. מה הכוונה תבלין? תבלין בתפקידו באוכל להוסיף לנו טעם. ואם אתם מוסיפים כביכול את התבלין בתוך היצר הרע, שזה לימוד התורה כביכול, אתם הופכים את היצר הרע הזה ליצר הטוב. כדוגמאות שהרבה שניקח שחכמינו לימדו אותנו, שאת הכוחות שנמצאים בתוך הילד צריך לרומם ולעלות למעלה. כל מיני מידות, אפשר לקחת אותם לכיוון חיובי. אז זה הבחינה הזאת שהייתה אצל דוד המלך שהיה דבק בתורה, והתורה יכולה לעדן את האדם ולהפוך אותו לאדם אחר. לכן נקרא דוד המלך בשם עדינו העצמי. חז"ל דרשו, עדינו כשהיה לומד תורה היה עדין כתולעת, אבל כאשר היה יוצא לקרב, ידע גם לאחוז בחרב, היה קשה כעץ ארז. אז כביכול אנחנו צריכים לדעת מה שחז"ל אמרו לנו הרבה פעמים, את השילוב המיוחד הזה, קוראים לזה תמיד בלשון חכמים, ספר וסייפה, ועזרת השם, כמו שדרשו חז"ל יפה תלמוד תורה עם דרך ארץ, שיגיע שניהם משכחת עוון. למרות שפשט המשנה מדבר על דרך ארץ במובן של עבודה, שכשאדם יש לו עבודה ויש לו מקצוע, לכן אנחנו גם עסוקים בלימודי חול, אבל יפה תלמוד תורה עם דרך ארץ שיגיע שניהם משכחת עוון, זה גם תמיד דרשו שדרך ארץ קדמה לתורה בתנא באבות דרבי נתן, שהכוונה היא למידות הטובות של האדם. ולכן חז"ל אמרו, חוכמה בגויים תאמין. ואילו תורה בגויים, אל תאמין. אם תראה לימוד תורה אצל הגויים, אל תאמין שיש לימוד תורה. חוכמה אפשר. מה הסבר לזה? הסבירו המפרשים כך, תראה. אדם לומד לדוגמה מדעים או לומד הנדסה, זה לא מחייב שהדבר הזה יהפוך אותו דווקא לאחד שינסה את כל הניסויים בעניין הזה. הוא יכול ללמוד באופן תיאורטי המון דברים ולדעת. אבל התורה לא כך. אם אתה תלמד הרבה מאוד תורה כל ימי חייך, אבל לא תקיים את המצוות, העיקר חסר מן הספר, התורה היא מלשון הוראה. לכן כיוון שאצל הגויים חסר הרבה מהיישום של המצוות והרבה מהדרך ארץ שדיברנו מקודם, לכן התורה לא שייכת אצל הגויים, אבל החוכמות שייכים אצל הגויים. מעשה ברבי ינאי, אני אסיים בזה, כשאירח בביתו אדם, והאדם הזה, הוא שואל אותו תוך כדי השולחן, באירוח, הוא אמר לו, תשמע, בוא תגיד לי איזה גמרא שלמדת. לא למדתי גמרא אף פעם, איזה גמרא? אומר לו, משנה, משהו, מסכת אבות, משהו תגיד, לא יודע, משנה. טוב, תגיד משהו מתורה שבכתב, לא יודע כלום, זה לא יודע. אז הוא אמר לו בלשון זלזול, נתתי לאכול אדם כמו איזה בעל חיים, ככה מתייחס אליו בגנאי. ואז הוא כעס כאן מהשולחן ואמר לו, יש לך ירושה שלי אצלך. הירושה שלי, אתה לא נותן לי, הוא לא הבין. רבי ינאי היה מערער סך הכל. איזה ירושה? מה ירושה? הוא אומר, אני כשהייתי ילד למדתי תורה, ציווה לנו משה מורשה, קהילת יעקב. התורה היא מורשה לכולם. אין לך חלק בתורה יותר ממני, אין לך מונופול על התורה. הוא התחיל לשאול אותו, יש לך איזה משהו כן טוב שאתה עושה, זכיתי שתתארח על שולחני ולהגיד לי את החידוש. התחיל להגיד לו כמה מזהים בכבוד החבר. יצא רבי ינאי ודרש באמת דרך ארץ, זה המעלה שיש באותו איש, לכן היה ראוי להתארח על שולחני. אנחנו מאחלים לכל, זאת האמירה שלי לתלמידים העיקרים בעזרת השם,
ימשיכו בדרך התורה, הקומה הראשונה שלנו, של התורה זו ההתנהגות שלנו. לכן ספר בראשית נקרא ספר הישר, ועל גבי הקומה הזאת, בעזרת השם, יחכו להם עוד שנים טובות של לימוד גמרא. נשבח פה גם את הרב סעדון שהתחיל איתם את לימוד הגמרא, ובעזרת השם יחכות להם עוד הרבה שנים בלימוד התורה לאורך ימים ושנים. אני אסיים רק בברכה באמת לצוות היקר, למורות של כיתה ו' שכל כך טרחו ועמלו על הערב הזה, והייתי אומר ממש כמו משפחה, כך תמיד אנחנו אומרים בנועם נריה, אבל ממש מרגישים את ההרגשה הזאת כל השנה של החינוך לערכים, למידות, לדרך ארץ, ובעזרת השם מקווה שימשיכו בעזרת השם כל התלמידים ללכת בדרך התורה והמצוות, אמן ואמן. תזכו למצוות. תודה רבה לרב בית הספר, הרב יוסף. למי שהביאנו עד הלום, מנהלת מלמדים ומורות שחינכו לדרך ארץ תורה ומצוות, הקנו כלים, ידע דת והאמינו ביכולות. לכן מורה בית הספר נועם נריה, לשגר תודה מלובה בהרבה הוקרה והערכה. שלושה שותפים לא לאדם אלוקיו והוריו שתומכים בנכים ונמצאים שם בשבילנו, יעלה וישא דבריו, נציג ההורים ובראש. ערב טוב, ילדים יקרים, היום אתם מסיימים את הרגעים בבית הספר ויסודי. רגע אחד לפני שאתם ממשיכים הלאה, כל אחד בדרכו לישיבת תיכונית בבית הספר. אנו ההורים מבקשים מכם שלא לשכוח את הערכים הטובים עליהם גדלתם בבית הספר מיליה, ולא לוותר עליהם. אתם גדלתם וחונכתם למצוינות בלימודים, לאהבת העם, הארץ והמדינה, על ברכי ומורשת ישראל. אל תשכחו כי סביבכם עמד צוות שלם של מורות שהשקיעו בכם ימים כלילות על מנת להעניק לכם את החינוך הטוב ביותר. ילדים יקרים, אנו ההורים גאים בכם, מאחלים לכם דרך צלחה ומבקשים מכם שלא לשכוח ולא לנטוש את הערכים עליהם גדלתם והתחנכתם. על החינוך המצוין שקיבלתם בבית הספר ניצחה מנהלת אסתר, אשר טרחה ימים כלילות לדאוג לכך שכל כיתה, שכל ילד יקבל את המענה הראוי לו, תחת שרביט הקסמים של המנהלת, עמל סביבכם צוות מסור של מורות, ועל כך אנו מודים לך אסתר, ומברכים אותך שתמשיכי בעוד שנים רבות של עשייה חינוכית. המורות הנפלאות, יוכי ומרים, אין ספק שלעמוד מול ילדינו מדי יום הייתה זו משימה קשה מאוד. תחת ידיכן האמונות קיבלו ילדינו את החינוך הטוב ביותר שניתן לקבל. ילדינו למדו מכן שציונים טובים אינם יכולים לבוא על חשבון דרך ארץ, וכי דרך ארץ קודמת בכל דבר אחר. יוכי ומרים היקרות, על האכפתיות, על ההשקעה העצומה, על ההרגשה החמה שנתתם לילדים ועל כך שלא ויתרתם לאף ילד, אנו ההורים מודים לכם ומאחלים לכם של המשך שנים רבות ופוריות של הצלחה בעשייה החינוכית. ישלם השם את שכרכם. בנוסף, אנו ההורים מודים לצוות היקר של המורות, המקצועיות הנפלאות,
על ההשקעה הסיזיפית, על האכפתיות ועל הרצון לתת עוד ועוד מעבר לדרישות של משרד החינוך. אנו ההורים אסירי תודה לכם. כמו כן, אנו ההורים מודים גם לרב של בית הספר, הרב דואני. אנו מודים לך על העשייה ועל הפעילות הפועלית הענפה לה זכו לילדינו לקבל ממך. ולכם, ילדינו היקרים, אנו ההורים הגאים מאחלים הצלחה בהמשך הדרך. עלו והצליחו, שאו ברכה בשם השם. תודה לנציג ההורים. זה הזמן לקבל בגאון, במחיאות וחיוכים אותנו המורים, כי בזה הרגע אנחנו מתחילים.
ומה רצונך? זה שהשמע לי את היכולת לבן ישראל. אתה בטוח? אתה, מה אתה יודע? רץ בעני אתה. אמנם תדעי מקדים עליי, תירש באביון הנוכחי. אך כוחי תמלא בגדול. תורת הריחי ואותי. מרחיקה יד מאוד. נלמד עיניים ושמח לבב ונשימת אפס. מה יש לנו להפסיד? כדברי העדה הסבבה ולשמור ולכת מי אתה? מה מעשיך פה? קוקוריקו! מי אתה? מה מעשיך אתה? מי אני? קוקוריקו! יש לך בדרך המגעת? כן, מי אני? קוקוריקו! בוא אל מן המסע, שבו נגלה עכשיו מי הוא בן מלך אמיתי וכיצד עליו לבוא. עכשיו נתחיל בצע רחוק. שמרגיש לך לב, ובבת אחת ומון הדיון. היה שווה הכל לראות את הפנים שלו מתעגלות בתדהמה חלשה דעתו נחתתי עליו בלי רחמים כל חלק ביום שלו הנה ביום שלו ניחמתי את עצמי פוטר גבורתו ככה זה כשנלחמים על החיים אני דיברתי, הוא הקשיב, איך הוא הקשיב יכולתי לשמוע את הראש שלו עוד חושב כל כך רציתי להכיר שלחתי לו את השורה הזאת מכל הלב אמרתי לו אני במלך שעשו מאבנים טובות אתה שומע? שיקף רגל לראש מרגליות אתה שומע? טוב הייתי קצת אמין לחשוב שבזה זה ייגמר כמעט פרחה נשמתי עת חזר לו הצבע לפנים הזכיר לי מה שרק אני והוא יודעים עליי כמה אני חסר עוד גבורתי זאת צחוק זאת מלחמה על החיים אני שתקתי הוא דיבר תמיד ידעתי בכחש לעבר נזכרתי בעצת קדשים שלחתי לו את השורה הזאת מעומק לב אני במלך
ישראל ממצרים, בית יעקב מעמלואל, הייתה יהודה לקודשו, ישראל עם שלותה, הים רעב וינוס וינוס. מה פשר התנהגותו של השוטר? מה רצונו? השוטר הוא סליחות של הפריץ. היום הגיע היום האחרון לשלם את שכר הדירה השנתי. השריקות הן עזרות, כך מנהג המקום. לשרוק 3 פעמים כדי להזכיר לי שאשלם את החוב. אם לא אשלם את החוב בפעם השלישית, אלקח אני ובני משפחתי לכלא. ואתה, מדוע משלם? מבין אני שאסור לדון בעדש. אם כך, מדוע שלא תיתן אותו בידי השוטר בטרם יבוא בפעם השלישית? רבי, האמת, אין בקטעי פרוטה. אך אמונה רבה בקדוש ברוך הוא. עוד 3 שעות יגיע השוטר. בואו נצא לאכול, כך נוכל לאכול ולברך מבלי שתברח לזה. קדוש, ושמך קדוש, קדושים כל יום, יהללו חסדה, כי אתה קדוש, ושמך קדוש. איך הוא יכול לשבת ולאכול שבעוד 3 שעות יגיע החולים? ממש חסר אחריות. אני יודע שהוא מפירו נקייה. מדוע לא חסך פרוטה ועוד פרוטה? מה זה יביא עכשיו את הכסף הדרוש? כל כך חסר אחריות מצידו, אפילו לא חשב על אשתו ועל ילדיו הקטנים, שמעתה יצטרכו לבלות את ימיהם ולילותיהם בבית המאסר. קח בטלטליך ובוא עמי אל בית המאסר, במחילה מכבודך. הרשה לי נא לגדול עוד רגע מנוחה. נפקד המזון הברך ואליך אצטרף. המקים מעפר דן מבית האסירים ינצחי אביון, רק בך עתידי מבטחי בורא אליו. בדרכים רבות הלכתי, לחפש אותו באמת, לא היססתי בלי לנגוס בו. מכחש, התרבות הזאת לא לנו. השפל שבין כולם עומד בו נראה. כל בסדר, ברוך השם. קדושים כל יום. פעל לפניהם אחרי די משפחה, כמו אלף לפניו. השנה החלטתי שקניהם על כל כתבת. שאלתי, כמה תעלה לכל כתבת? והוא לקח בסכום כסף. חשבתי שהקראנו. רציתי להוריד מעט מסכום. שסירב, הלכתי. יש עוד עיקרים רבים וקנים ממני. קנה מהם. מדוע לא עשית גם? מדוע ספר לפותח? בעל ההחתנה ידו כתב ישר בעמוד. והראינו שזאת היה. ואני לא קיבלתי תמורה בכספי הגפן. ואחד של אותם את כספי הקרן הצבאי. והוביל לקחתי את העיניים, קירני, לקחי שקיבל את המשתר ומרוק. בעל ההחתנה ידו, לא כך ענד. לכן מוצא תעשה עם עסקים. הייתם את השכר אשר ביקש ובחר שתף משפטי שהביא דיין אחריותי. תלמידיי היקרים, עתה למדתם את השיעור החשוב ביותר. ראו כמה רבה אמונתו של אדם זה, גם בדרכו לבית המאסר. לא איבד את אמונתו בקדוש ברוך הוא והשם שלח לו ישועה. עומד בו נרגש ונפעל, כי אתה קדוש, ושמך קדוש, קדושים כל יום.
להתחיל מחדש. תודה לך השם, תודה לך השם. אני כל כך נרגש, נולדתי מחדש. זוג צעיר ויקר בונה עכשיו בניין עולם, פותח דלת לעתיד. זה לא עובד פה. זה עובד. דרך מלך דרכו של בן מלך, דרך מלך זוהי דרכך, דרך מלך דרכו של בן מלך. התחנה הזו במסע הייתה מאוד נהדרת. אני מקווה שגם התחנה הבאה תהיה נהדרת. בתחנה הזו קיבלנו חלק מפאזל גם אתמול. בתחנה הבאה נצפה לעומת חכמים ונרד בכיכר הנתינה. כיכר הנתינה? בטח שם נפענח מהי נתינה מכל היוון שמה. וכי לנתינה כזו יש נקודות? זה לומר ביום מהברכות את שהכל אשר יצא ומזונות, ולא אכפת לי להתפלל 3 תפילות, כי מה שבא לי לעשות זה רק מצוות. ברול הדין יושב בבליינדר משחק אותה הדין, שומר שבת כשרות ונגיעה כדין. איזה מזל שהיא נראית כמו צרות, כי אני מברך עליה משנה הבריאות. פתאום קולט בצד זוג דברים נחמד, אולי יהיה זימון ולא מברך לבד. אמא, מה זה בידייך? עוף? אכן כן, זהו עוף. אחים, שמעתם? אמא הביאה עוף. איזה כיף, עוף לשבת, כבר שכחנו את טעמו של עוף מהו. זה זמן רב לא אכלנו לא עוף ולא בשר, רק לחם ומים. אלך ואביא את הסיר, תשטוף אותו גם. מה עוד אמא? אולי יקלף תפוחי אדמה, אולי תכיני לנו את התבשיל של העוף עם תפוחי אדמה. כן בני, לך והביא את הסיר. אוי, הרגל של העוף פורה ואדומה. איך לא ראיתי? מה אעשה עכשיו? אינני יודעת אם העוף כשר. אלך לרב הכפר שיפסוק. לא ניתן גם השבת את טעמו של העוף? לחינם שמחנו? אני חייבת ללכת לרב. בבקשה, פנה לי את הדרך, שאלה חשובה לי לרב. ומה זה? בידייך עוף? כן, עוף. ומה אעשה אם הרב יפסוק שעוף לא כשר? זה הדבר היחיד שיש בביתי כדי להכין את פיות ילדי רעבים. פעם בחודש אני מכינה להם עוף. פרוטה לפרוטה חזרתי. כל החודש אני חייבת להיכנס לרב. כבוד הרב, אלמנה בפתח, לפי השאלה ועינה בוכייה. נכנס אותה. מה שאלתך יהודי היקרה? עוף זה הדבר היחיד שיש בביתי למען ילדיי רעבים. האם כשר העוף הוא טרף בידיי? העוף אינו כשר ואסור לאוכלו. אבל רבי, חסכתי את כל פרוטות האחרונות כדי שלכבוד שבת בראש חודש אוכל להכין את העוף. איפה את גרה אישה צדיקה? רחוק פלומיניק 2 לוד. לכי לשלום והשם מלך ישראל. אבל רבי, מה אעשה? רבי. שלום כבוד הרבנית אשת חיים. ערוכים הלכנו לקבל את בני שבת המלכה. המטעמים בושלו, הבית נקי, והנרות אפנה מוכנים להדלקה. שב נא אישי, ואכול פת לחם. לאחר מכן תסור לבית המרחץ. ואומנם השבת שלנו מוכנה. אך ישנה משפחה שמאוד רעבה. אשתי הצדקת תביא לי לראות ילדים שהם מאוד רעבים. תשים את השיר. השם יברך אתכם צדיקים, מהו שמכם? אני מוישה. ואני צביגי, כבוד הרב הגדול. יש לנו 6 אחים. אישה בעלת חסד ממכם, חני. מה, הלכה לעזור לשכנה? אני דוד, אמא ביקשה שארוך את השולחן לכבוד שבת. כשעמכם תשוב אמרו לה שסעודת השבת נשלחו מן השמיים. סעודת השבת מן השמיים? תשים את השיר, תשים. ריבונו של עולם, היכן כל האוכל שהכנתי, והיכן הרב? הרי לפני כמה דקות היה כאן. אוי, זיכני במצווה בהינף יד. את השבת נתת לצדקה?
איך אנחנו יכולים להתענג במאכלים משובחים מאוד בעוד אלמנה ויתומים סובלים חרפת רעב? כל הכבוד, יפה עשית. נלך להכין את סעודה חדשה. קדימה. Weird. אם יש הבנה וסבלנות בחיים, מצליחים. דרך מלך. תנו לי להיכנס, נעשה לי עוול. אינך יכולה להיכנס. סורי לחישה, לכי לבטא. לא הולך. על אמונה בהשם, אמונת חכמים ואהבת הבריות. היי, מה האנשים האלו שם? בעידן המודרני נלמד על אהבת ישראל והבריות. תשאלי את השיר שלי והיא מראה את הקטע בסרט. צריך. מעולה את האור, תגיד לו לכבות את האור.
פעם את זה. עוד פעם את זה, וואי. עוד פעם את זה. בוא תפקיד את זה. תפקיד את זה. מספר אחד. תסדר לי את זה, בואי. זה שיר אחר, לא נורא, שיר יפה גם. סביב עיניו ובגיל כולו מצובו מוראים ולא יבוא ונוסע נכלצה תאומה מצאתי את המטמון. מצאת את המטמון? עוד איך מצאתי? תראה! מה יש להראות? ניתן להרגיש כל הערכים, המידות, הניסיון שרכשנו במשך התחנות ובזמן שהותנו בנועם נריה. עכשיו הבנתי מה המטמון. מטמון שכל בן מלך מקבל אותו. ועכשיו הגענו לרגע הקשה ביותר, לפרשת הדרכים, הרגע שבו אנחנו אין מה לעשות, כעת נפרדים, וכל אחד מאיתנו יוצא למסלולים שונים. אבל השאלה החשובה שממך למדתי היא, מה הצדה לדרך שאנו לוקחים? פתח ותקרא, מוכן, ומה הצטדת? אמונה וחסד, נתינה, כשרות, צדקה ואהבת ישראל. יפה, הצטדת במידות וערכים אשר יהוו לך אבני דרך. זכור ואל תשכח להוסיף בכל יום אבני דרך נוספים כגון תורה ויראת שמיים. עכשיו אתה בן מלך. שים את המוזיקה. לא, השני. דרך המלך. עכשיו אתה עושה את זה, את שלי עכשיו, חזק מאוד. אור על הבמה, אור על הבמה. לא לי! לא הרבה אור, איפה? לא הרבה. עכשיו יש הקלה גדולה וצוחקים כי זה חיבור של נשמות, זה קשר אמיתי ותחושות טובות חמות ולאהוב אותי כמה תוקעות שנפגשתי ואני בלעדיכם יחד התרגשתי כל זה בשבילכם אמיתי בכל מצב מלווים אותי מביט והולכם עכשיו כל שהולך איתי כי אתם נותנים לי כוח לתת לכם שמחה
שנפרדים אוספים את השירים בזמן שעוד מרים, אתה צריך איתן שנייה. כל השירים אבי, אדר, גבריאל, קדימה, בואו תסיימו. בואו. איפה הגפי? בערב חגיגי זה אנו מבקשים להודות לכל מי שטרח להצעיד ולצעוד איתנו 6 שנים אל המבוא של העולם המערבי. הגענו קטנים, נרגשים ומעט מבוהלים, והנה אנחנו נערים בוגרים ועצמאים. למדנו, חווינו, השכלנו והחכמנו, התחברנו. וממש ממש לקראת סיום, מי שהניעו אותנו להביא את כל מה שראיתם לידי יישום המחנכות. יוכי ומרים אותנו ברכו. תשים את השיר, יש שיר. קשה לצפות וזה אולי לא יאומן, אך הערב הגדול הגיע לסיומו ואנחנו כאן. זה אולי מפליא ומפתיע, אך גם לנו הבוגרים יש דבר מה להשמיע. זה הפתעה. ערב טוב מורים ואורחים יקרים. התכנסנו כאן הערב כבוגרים גאים, והכל הודות למורינו הנפלאים. הגענו לבית הספר קטנים ונרגשים, והיום, דקה לפני סיום, אנו עומדים חדשה, מצוידים מידע רב בערכים ומידות שקיבלנו ממחנכנו וממורנו.
כן, זה מרגש, זה לא קורה כל יום. הערב הסתיימה לתקופה ואנו אומרים שלום. אך לפני כן אנחנו חייבים להודות, לומר תודה לכל מורה ומורה, ממורה בית ספר נועם ליריה, על שהליכו עמנו דרך ארוכה, לעתים לא קלה. לומר תודה ליוכי ומרים המחנכות, שבהמון אהבה ואכפתיות אותנו מלוות. תודה על הסבלנות, תודה על התמיכה, תודה על ההקשבה, תודה על שלימדת אותנו ללא לאות. שאהבת הזולת, אחריות וכבוד הדדי, אלו דברים שאינם ניתנים לפשרה. אנו תלמידי נועם נריה מבטיחים מעל במה זו, הורים, אורחים ומורים, להמשיך בעזרת השם בדרך בה חונכנו, להמשיך לנהוג באחריות, לעזור ולתת מבלי לבקש תמורה. ועוד תפילה אחת אנו מבקש ממך, בורא עולם, שמור עלינו ושמור ואל תעזוב. והלב פועם ככה מהר. מה אני אגיד? אני פשוט מתרגשת אני לא מאמינה שאני פה. אני לא מאמינה שאני עומדת פה. הכנתי ברכה, אני אקריא אותה, אבל אני רוצה לומר משהו מהלב. שכבה שפשוט לעילה ולעילה. אין, כל ילד וילד, אחד לאחד. אני לא אומר את שמכם כי אני אעלה את האורחים, אבל כל אחד מכם הוא אוצר, כל אחד מכם הוא בן מלך. ואני כל כך גאה בכם, כל כך גאה בכם על הערב המופלא הזה. אני בטוחה שההורים פה יעידו שזה היה ערב מיוחד במיוחד. לי היה זכות להיות שנה איתכם, ואני מתרגשת, מאוד. פרשת קורח מלמדת על אוטונומיה ועצמאות, על הזכות לבחירה, כדאי שתהיה ברוח היהדות, על מנהיגות חיובית, חשוב שהיא תתבסס על אמונה, על קשרי משפחה, שיתאגדו אם תהיה בהם האחווה, אהבה וכנות, על יכולת השפעה שנובעת מתוך צניעות וענווה, על כוחה של נתינה. אם תסתפק במועט, צומחת מעין, על עוצמת הוויתור, הנוטלת יותר מכל מתנה, על חלומות שמתגשמים, אם האמונה היא תמימה, היא הנותנת אותותיה. תלמידים יקרים, יסודות מושתתים אלו, למדתם מתרגשות מאוד מולכם, כבוגרים היוצרים, מוצר עם כזו עוצמה, מגיע להם כפיים על העוצמה שאתה. אנו מושיטות יד לכל אלה שהיו איתנו ואחזו בפלך, לתלמידים שצעדו בגאון בדרך המלך. אנו גאות בבנים, שכוח היחד והאחדות הובילה אתכם שנים. למרות היותכם כל כך שונים, תמיד הייתם מאוד מלוכדים. אנו שולחות חיוכים לעליזות שבכם ולחדוות החיים, לגילה ולרינה שנתנו גוון של אור ושמחת חיים. ביום זה אתם יוצאים לדרך ארוכה, רבת סיכויים, אתגרים ומשימות. סלולה היא הדרך בעקבי הצאן, סללו אהבותינו מדור לדור, והעקבות כל כך ברורים הם. יוצאים אתם לדרך מלווים בתפילות אב ואם, בתחילות מוריכם, מבטי חבריכם ושמירה צמודה של אלוהי כל. אנו נושאות תפילה שההצלחה תמשיך להאיר לכם פנים, ובכל אשר תפנו תראו ברכה. קודם אנחנו רוצים לחלק לכם את הצלחים. אנחנו מזמינים את שני רבני בית הספר, הרב יוסף לואני, הרב סעדון, ואנחנו פשוט נקרא שם ותקבלו את התנ"ך שילווה אתכם. כאילו יותר מדי שחר. את זה אתה שם עכשיו.